באביב הזה כתבה ריקי זקן. גם אני רכי יפציע ויגיע לרקיע, והשמש לביתי תגיע. באביב הזה אצמח לגובה ואקטוף כוכב לילדה אשר אוהב. גם אני אפצח בשיר, העורב ישיר עיני. נפצח יחד אגוזים אשר נשרו מן העצים. גם אני אטייל, ארקי השחקים, לביתי יגיעו הציפורים. יביאו את השמש על גבן מרחוק, אליי קרוב. באביב הזה אחגוג. יום חופש, יום של חג, אשלח ברכה לילדה אשר אוהב. גם אני רכי יפציע ויגיע לרקיע, והשמש לביתי תגיע. באביב הזה אצמח לגובה ואקטוף כוכב לילדה אשר אוהב. חודש ניסן, כתבה ריקי זקן. חודש ניסן, שביעי משניים עשר. חודש ניסן, ופורח כל הגן, נובט כל ניצן. ריחות החרציות עולים ברחובות. השמש באה מלטפת, הקור חלף, ציפור חוזרת. כולם חוגגים סביב בואו של חג אביב. כולנו מסודים באגדה, קוראים את סיפור יציאת מצרים. ליל הסדר, מה נשתנה הלילה הזה? אין חמץ ורק מצה, אפיקומן חברים מצה. והשמחה רבה. חודש ניסן, שביעי משני מסר. חודש ניסן, חודש נהדר. סיפור יציאת מצרים, כתבה ריקי זקן. במצרים היה מלך,
וקראו לו פרעה. פרעה לא אהב יהודים ולא הסכים להוציא את היהודים ממצרים. במצרים היינו עבדים, היינו עבדים למצרים. בעבודת פרך בנינו להם ערים. כל יום התפללנו לצאת ממצרים, להיות בני חורים. ומשה רבנו נשלח אלינו מן השמיים להוציא אותנו ממצרים. משה ניגש לפרעה הרבה פעמים, אמר לפרעה, שלח את עמי, ופרעה לא הסכים. באו 10 מכות על מצרים. עשר מכות רעות, מכות קשות, 10 מכות. ופרעה האמין שנועדנו להיות בני חורים. אמר לנו משה, זה היום, בוא נצא. מיארנו עד ים סוף, הגענו. ופרעה התחרט שירשה לנו ממצרים לצאת. מצרים אחרינו, ים סוף לפנינו, מה נעשה? ומשה רבנו שם עיקה במתהו על הים, ונס מן השמיים קרא את ים סוף לשניים. ויצאנו ממצרים. פסח, חג שמח, כתבה ריקי זקן. חג הפסח, חג שמח. חג פורח, אביבי. כולנו מחכים לאליהו הנביא. על שולחן מונחת מסודרת קערת ליל הסדר. בקערה לפי הסדר ביצה קשה, זרוע כרפס וחרוצת. ואני מוכן ומזומן לחפש את האפיקומן. ובי בחרו הלילה, והלילה אשאל בקול. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלילה הזה כולנו מסובים, כולנו בני חורים. חג הפסח, חג שמח. חג פורח, אביבי. וקושייה אחת קטנה לי, מאליהו הנביא. שאני אמצא את האפיקומן, שסבא החביא. משה
בטבע, כתבה ריקי זקן. וילך אמרם איש מבית לוי, ויקח את יוכבת בת לוי, ויתחתן איתה. הרתה יוכבת לאמרם, וילדה בן זכר. וגזרה במצרים להשליך לאור המים את כל הולדים הזכרים של העבריים. הצפינה יוכבת את תינוקה עד כי לא ניתן עוד להצפינו. בנתה עבורו תיבת גומה עשויה היטב, והניחה בתוך התיבה את תינוקה בלב דואב. את התיבה הניחה יוכבת בידיים רועדות על שפת היאור. ואחות לתינוק היא מרים, מרחוק התבוננה באחיה התינוק הקט, אשר בתוך התיבה שט לו שט. נשארה מרים ליד היאור על התיבה לשמור ולדעת מה יהיה גורלו. הסתתרה מרים הקטנה, הסתתרה, התבוננה, ולפתע ראתה. זו בת פרעה, נסיכת מצרים, יורדת לטבול בנהר המים. ראתה בת פרעה את התיבה, בשקט התקרבה. ומצאה בפנים תינוק יפה עיניים, מבקש חיבוקים. מילדי העבריים זה, אמרה הנסיכה נרגשת, לחבקו אל ליבה, הנסיכה לא חוששת. ומרים, אשר צופה מרחוק, ניגשה אל בת פרעה. האם תרצה הנסיכה שאלך ואביא בשמחה לתינוק אישה מניקה? בת פרעה הסכימה, והביאה מרים את יוכבת אמה. אספה האם את תינוקה לחיקה והניקה אותו כמצוות בת פרעה. אימצה בת פרעה את התינוק לה לבן, מביטה בו ומחבקת. משה יהיה שמך, אומרת. ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיו. חג החירות, כתבה ריקי זקן. חג הפסח למצה ולמרור, חג פסח, חג הדרור. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? הלחם הוא חמץ, ואוכלים רק מצות, זהו לילה חשוב מאוד. ליל פסח, ליל הסדר, בהגדה
מספר. איך נפתח ים סוף לשניים ויצאנו ממצרים. מעבדות לחירות. חג הפסח למצה ולמרור. חג פסח, חג הדרור. עשר מכות מצרים, כתבה ריקי זקן. שלח אלוקים על המצרים 10 מכות. מכה ראשונה, דם. המים לדם הפכו, ומים נקיים המצרים לא מצאו. מכה שנייה, צפרדע. שרצו צפרדעים בכל גבול מצרים. מכה שלישית, קינים. קינים במצרים דבקו בכולם, בבהמה ובאדם. ובאה מכה רביעית, ערוב, חיות עורפות ברחובות. ומכה חמישית, דבר, מתו כל הבהמות. ועדיין פרעה לא הסכים לשלח מארצו את היהודים. ובאה מכה שישית, שכין, גוף כל חיה וגופם של המצרים, התמלא בפצעים. ומכה שביעית, ברד. ברד כבד מאוד במצרים ירד. ברד ואש מתוכו מתלקחת. ובאה מכה שמינית, הרבה, הרבה כבד, לפניו לא היה כן, ואחריו לא יהיה, ולא נותר כל ירק, בעץ ובעשב, השדה, את הכל אכל הרבה. ופרעה לא שילח את בני ישראל. ובאה מכה תשיעית, חושך. נטע משה ידו על השמיים, ויהי חושך בארץ מצרים. חושך אפלה, איש לא ראה דבר, ופרעה לא אהבה את ישראל לשלחם. באה האחרונה במכות, מכה עשירית, מכת בכורות. ובחצות הלילה, כל בכור של המצרים, מאדם ועד בהמה, מת בדממה. המצרים צעקו עד מאוד ממכת הבכורות, וביקש פרעה מעם ישראל את מצרים לעזוב. האמין פרעה והתפעל מאלוקי אבות ישראל ובמשה שאמת בדברו, כי האל
שלחו. שמות חג הפסח, כתבה ריקי זקן. חג האביב, פריחה ולבלוב. ניצנים בארץ נראו, נראה שכולם התעוררו. קרן שמש באה, נחה על כל עץ, כל זמיר נשמע בארץ. ארץ בצועד, חופשי ומאושר, בין חורים לכל דבר. חג הפסח, חג החירות, אולנו ממצרים יצאנו. נמלטנו, לא הספיק לטבוח הבצק שהכנו. חג המצות, עשינו לנו. בצאתנו, מכת הבכורות, פסחה מעלינו. נשתה ארבע כוסות, נשיר שיר הלל, שאנו חופשיים בארץ ישראל. חג הפסח, חג המצות, חג האביב, חג חירותי. כמה מעלות טובות, כתבה ריקי זקן. הוציאנו אלוקים ממצרים, נתן אותות, נתן מופתים. הרג כל בכור של המצרים, פסח על בתי היהודים. ביקע את ים סוף לשניים, עברנו ביבשה, באמצע הים. יצאנו ממצרים, צרותינו נותרו שם. 40 שנה צעדנו במדבר, לא חסר לנו דבר, אכילנו את המן. נתן לנו את השבת, נתן לנו את התורה. הכניסנו לארץ ישראל, ארצנו הטובה, ארץ זבת חלב ודבש. עושה שמיים וארץ, עודו לו כי טוב, כי לעולם חסדו. ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה.
כנגד ארבעה בנים. כתבה ריקי זקן. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. החכם ביקש ללמוד בקול רם. הרשע הוציא את עצמו מן הכלל. הבן התם שאלות שאל. והבן שאינו יודע לשאול, באו האחרים לספר לו. בחוזק יד יצאנו ממצרים, מבית עבדים, באותות ובמופתים. ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. חג אביב. כתבה ריקי זקן. חג אביב מגיע בלי להודיע, פתאום מפתיע. נצא לגינה, נאמר שלום לשושנה. כי גם השושנה כמו כל שנה, מתעוררת משנה. חג אביב מגיע, התרנגול מנפח חזה, גם התרנגול יוצא. אשזור לי זר, אטייל יד ביד עם חבר. שיר נשיר, לכבוד חג אביב מאיר. לכבוד השושנה המיוחדת במינה, הפורחת בגינה. מתחלפת עונה. כתבה ריקי זקן. אם אפגוש בענן אשר מוריד את הגשם, אומר לו שלום, אני הוא הילד. אפסק נא, כי מתחלפת עונה. אם אפגוש בשמש אשר את החום מפיצה, אומר לה שלום עם קפיצה. אני הוא הילד והנה היא קרצה. אומר לשמש שוב עינה, היא מתחלפת עונה. אני הוא הילד המצפה לבואה.
בין הפרחים, כתבה ריקי זקן. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. יצרת מטוס, ראה איך הוא אף, שאלת האם גם אני רוצה לנסות. תעיף אותו, זה ישמח אותך. הצחוק שלך מדגדג באוזניים, חופן חופניים, ממלא אהבה. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. נצא יד ביד לפגוש את השמש. נרוץ בין הפרחים, נעיף מטוסים. ונהיה שמחים, כי אנחנו אוהבים. Thank you.